אוקיי, אז ברוכים הבאים. כל מי שמתעסק במוזיקה או סתם אוהב אותה, יודע שבעידן הדיגיטלי, ספריית המוזיקה שלנו יכולה להרגיש כמו יער ענק שרק הולך וגדל. ועכשיו תחשבו על די-ג'יי שעומד מול רחבה מלאה. איך הוא מוצא את השיר הנכון, ברגע הנכון, בתוך כל הג'ונגל הזה? בפיצוח הזה אנחנו הולכים לצלול בדיוק לזה, לשיטות, לכלים, וכן, גם לסודות הקטנים מאחורי ניהול המוזיקה של הדי-ג'ייז המקצוענים. זאת שאלה שכולם שואלים, והתשובה היא ממש לא קסם, למרות שזה לפעמים נראה ככה. האמת היא שמאחורי כל סט שנשמע חלק וזורם, יש שעות על גבי שעות של עבודה בלתי נראית, של ארגון קפדני. אפשר לחשוב על זה כמו על שף שמכין את כל המרכיבים שלו, חותך, מסדר, לפני שהוא בכלל מדליק את האש. אז היום אנחנו נציץ יחד למטבח הזה, המטבח של הדי-ג'יי. אז חשוב להבין, כשמדברים על ניהול ספריית מוזיקה, זה הרבה יותר מסתם לסדר קבוצים בתיקיות. זו בעצם מערכת ההפעלה של הדי-ג'יי. זה מה שמאפשר לו להיות יצירתי, ספונטני, ובעיקר אמין. כי תכלס, בלי בסיס חזק ומסודר, גם הדי-ג'יי הכי מוכשר בעולם מתקשה להרים את הרחבה. טוב, אז בואו נתחיל מהיסודות, מהמקום שבו הכל התחיל בעולם הדיגיטלי, בעלות על קבצי מוזיקה. זו השיטה הקלאסית, ה-old school אם תרצו, שבה ה-DJs בנו את האוספים שלהם במשך שנים, והאמת היא שהיא עדיין הלב הפועם של רוב ספריות המוזיקה גם היום. אז איך זה עובד, התהליך המסורתי? זה די פשוט. קונים קובץ מוזיקה, למשל מביטפורט, מורידים אותו בפורמט איכותי, ואז מכניסים אותו, מייבאים אותו לתוך תוכנת הדי-ג'יי, שהיא בדרך כלל רקורד בוקס. משם הקובץ שמור על המחשב, מוכן להיות מיוצא לדיסק-און-קי, וקדימה, להעמדה במועדון. אוקיי, אבל כאן, בדיוק כאן, מתחילה העבודה האמיתית. כי להוריד קובץ זה החלק הקל. אבל להפוך את הקובץ הזה לכלי עבודה חד, מושחז ומוכן לשימוש בסט חי, זה כבר סיפור אחר לגמרי. הכל, אבל הכל, טמון בהכנה. אז איך מכינים שיר? בגדול, התהליך מתחלק לשלושה שלבים. קודם כל, מכניסים את השירים החדשים לספרייה בתוכנה. אחרי זה, התוכנה בעצמה עושה אנליז, היא מאזינה להם באופן אוטומטי ומזהה את המהירות, את הסולם, אבל השלב האחרון הוא הכי חשוב. זו ההכנה הידנית, הטאץ' האישי של הדי-ג'יי, המקום שבו הוא באמת הופך את השיר לשלו. ובואו נדבר רגע על המונח הכי קריטי פה, ביט גריד. מה זה בעצם? דמיינו מין סרגל וירטואלי, מדויק ברמה כירורגית, שהתוכנה מניחה על כל פעימה בשיר. כשהסרגל הזה יושב בול, כמו שאומרים, אז כל מיקס, כל לופ, כל אפקט נשמע פשוט מושלם. אבל אם הוא זז במילימטר, כל הסט עלול להישמע פתאום צורם ולא מסונכן. זה ממש ההבדל בין ריקוד זורם לבין דריכה על הרגליים ברחבה. וכאן נכנסות לתמונה נקודות ה-Q. תחשבו עליהן כמו סימניות דיגיטליות, שהדי-ג'יי שותל בנקודות מפתח בשיר. אז במקום לחפש ידנית, באמצע סט לחוץ את נקודת המעבר המושלמת, פשוט לחיצת כפתור אחת מקפיצה אותו בדיוק לשם. זה חוסך זמן יקר ומשאיר המון מקום ליצירתיות בזמן אמת. יופי. אז בנינו ספרייה מקומית מושלמת, אבל מהר מאוד מבינים שיש בעיה. היא כלואה על מחשב אחד. מה קורה אם המחשב מתקלקל? או אם רוצים לעבוד על סט מהאולפן ולא מהבית? כאן נכנס הפתרון המודרני, הענן. וזו בדיוק השאלה שהענן בא לפתור. הרעיון הוא כל כך פשוט, אבל הוא מהפכני. שהספרייה שלכם, עם כל ההכנה המדויקת הזאת שעשיתם, הביט גרידים, נקודות ה-Q, פשוט לא תהיה חיה יותר רק על מכשיר אחד. אז איך זה עובד טכנית? תחשבו על זה כמו על גוגל דרייב, אבל לספריית די-ג'יי. שירותים כמו Cloud Library Sync של הרקורד בוקס פשוט מתחברים לחשבון דרופבוקס שלכם. ואז כל שינוי שנעשה במחשב בבית, הוספת שיר, הגדרת Q-Point חדש, מסתנכר אוטומטית לכל המכשירים האחרים. זה גם גיבוי אוטומטי, וזה נותן שקט נפשי שכל די-ג'יי פשוט חולם עליו. ועכשיו אנחנו מגיעים לחזית החדשה והכי מרגשת אולי בניהול מוזיקה לדי-ג'ייז, שירותי סטרימינג שמשולבים ישירות בתוכנה. וזה, חברים, משנה את כל כללי המשחק. פתאום, ישירות מתוך תוכנת הדי-ג'יי, נפתחת גישה לקטלוגים עצומים של שירותים כמו ביטפורט, סאונד קלאוד, טיידל. מה זה אומר בפועל? שבאמצע סט, אם מישהו מבקש שיר שאין לכם, אפשר למצוא אותו ולנגן אותו תוך שניות. פתאום האוסף שלכם הפך ממוגבל לאינסופי. זו בדיוק תמצית המודל החדש. גישה על פני בעלות. לא קונים יותר את הקבצים, אלא בעצם סוחרים גישה אליהם תמורת מנוי חודשי. היתרון? מגוון כמעט אינסופי. החיסרון, והוא חיסרון קריטי, הוא התלות המוחלטת בחיבור אינטרנט יציב ואמין במועדון.
מה שמוביל אותנו ישירות לשאלת $1,000,000, לקונפליקט המרכזי שכל די-ג'יי מתמודד איתו היום. איזו דרך עדיפה? האם יש בכלל תשובה אחת? בסופו של דבר, כשמקלפים את הכל, הבחירה היא בין שני ערכים שמתנגשים. האם מעדיפים את הכספת הבטוחה עם אוסף הזהב האישי, שתמיד תהיה שם, או את המפתח למחסן אינסופי של מוזיקה, שעלול להיות נעול אם אין קליטה. במילים אחרות, אמינות מול מגוון. בואו נפרק את זה רגע, שחור על גבי לבן. עם קבצים מקומיים, משלמים פעם אחת, והם שלכם לנצח. לא צריך אינטרנט כדי לנגן, והאמינות היא, בגדול, 100%. החיסרון, האוסף מוגבל למה שכבר קניתם. בסטרימינג, לעומת זאת, העלות היא מנוי חודשי, וחייבים אינטרנט יציב. אין מה לעשות. אבל בתמורה, מקבלים גישה למאגר מוזיקה שפשוט קשה לתפוס בגודל שלו. אז מה הפתרון? האם באמת צריך לבחור צד? ובכן, התשובה של רוב הדי-ג'ייז המקצוענים כיום היא חד משמעית. לא, העתיד, כמו בהרבה דברים אחרים, טמון בשילוב. והמשפט הזה מסכם את הכל בצורה מושלמת. די-ג'יי חכם לא בוחר בשיטה אחת על פני השנייה. הוא בונה לעצמו מערכת שלמה, מין אקוסיסטם כזה, שמשלב את היתרונות של כל העולמות. זה לא או-או, זה לגמרי גם וגם. ואיך זה נראה בפועל? ככה. בונים ספריית ליבה חזקה של קבצים מקומיים. אלה השירים שתמיד עובדים, המנונים, והם יהיו שם גם אם כל האינטרנט בעולם יקרוס. במקביל, משתמשים בסינכרון ענן כדי שהספרייה הזו תהיה זמינה ועדכנית בכל המכשירים, בכל זמן. ולבסוף, משתמשים בסטרימינג ככלי לגמישות, כדי למלא בקשות בלתי צפויות מהקהל, לגלות מוזיקה חדשה תוך כדי תנועה, ולהרחיב כל הזמן את האופקים. וכל זה משאיר אותנו עם שאלה אחת גדולה למחשבה, שאלה קצת פילוסופית, על עתיד הבעלות בעידן הסטרימינג. אם הדי-ג'יי כבר לא ממש הבעלים של המוזיקה שלו, אלא רק סוחר אותה לרגע מהענן, האם זה משנה משהו בערך של האוסף שלו, או אולי אפילו באמנות עצמה? זו שאלה פתוחה, ויהיה מרתק לראות איך היא תהיינה בשנים הקרובות.